פעמיים היה שמעון פרס ראש ממשלת ישראל, ב-1984 וכן ב-1995 לאחר רצח יצחק רבין, זכרו לברכה. אני מתכבד להזמין את ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו. המשמר יעבור לדום. משמר, דום. המשמר יעבור לנוח. עמוד נוח. צביקי ורפי, יוני וסיגל, חמי וגילה, הנכדים, הנינים, משפחת פרס היקרה, מכובדי נשיא המדינה, פרזינג אובמה, פרזינג קלינטון, קינג פיליפי אוף ספיין, Prince Charles of Britain, the Grand Duke of Luxembourg, presidents, prime ministers, ministers, friends from near and far, מכובדיי הרבים מן הארץ ומן העולם, באתם מקרוב ומרחוק לירושלים בירת ישראל, לחלוק כבוד אחרון לשמעון פרס, אחד מן האבות המייסדים של מדינתנו, אחד המנהיגים הדגולים שקמו לעמנו, מנהיג בעל שיעור קומה בעולמנו, שמעון פרס המופלא. I want to thank you all for coming today. That so many leaders came from around the world to bid farewell to Shimon is a testament to his optimism, his quest for peace, his love of Israel. The people of Israel deeply appreciate the honor you have shown Shimon and the state. To which he dedicated his life. Shimon lived a life of purpose. He soared to incredible heights. He swept so many with his vision and his hope. He was a great man of Israel. He was a great man of the world. Israel grieves for him. The world grieves for him. but We find hope in his legacy, as does the world. ידידיי, שמעון פרס זכה לא רק לתוחלת חיים, אלא גם לתכלית חיים. הוא היה שותף בכיר למפעל התחייה הלאומית של העם היהודי. בן לדור שיצא משעבוד לחירות, היכה שורש במולדת, ואחז בחרב דוד כדי להגן עליה. שמעון פעל גדולות ונצורות להבטיח את כוח המגן שלנו לדורות, ועל כך נתונה לו תודת הדורות, ובמקביל עשה כל מה שביכולתו. בכל רגע מחייו הבוגרים, להשיג שלום עם שכנינו. אין זה סוד ששמעון ואני היינו יריבים פוליטיים, אבל במהלך השנים נעשינו ידידים, אפילו ידידים קרובים. באחד ממפגשינו הרבים בבית הנשיא, בשעת לילה מאוחרת, שאלתי אותו, תאמר לי, שמעון, ממרום שנותיך, את מי הערצת ממנהיגי ישראל? ולפני שהוא הספיק לענות לי, אמרתי לו, לא. לא, הראשון ברור לי, הרי יצקת מים על ידיו של בן גוריון, ואכן שמעון בצעירותו ראה את בן גוריון מכונן עצמאותנו. מעמיס על שכמו את מסע האחריות לבניינה ולגורלה של ישראל. באותה שיחה הוא דיבר גם על רבין, על בגין, על אחרים, אני חייב להגיד בהערכה אמיתית לתרומה הייחודית של כל אחד מהם. הוא הפתיע אותי מעט כשציין אדם נוסף, את משה דיין. שמעון דיבר על אומץ ליבו בקרב, על המקוריות שלו ועל תכונה נוספת. למשה, הוא אמר, כלל לא היה אכפת מה יחשבו עליו. דיין, הוא אמר, התעלם לגמרי משיקולים של פוליטיקה. הוא היה מה שהוא רצה להיות. שמעון העריך את התכונות הללו, אבל הוא גם ידע אמת נוספת. שאם רוצים להגשים דברים שמאמינים בהם, במדיניות, בכלכלה, בחברה, אי אפשר באמת להתנתק מהפוליטיקה. ולכן, בחצי יובל השנים שהוא עשה בכנסת ובממשלה, התקיים בו המתח המובנה הזה בין המדינאי לפוליטיקאי. הוא המריא על כנפי החזון, אבל הוא ידע שמסלול ההמראה עובר בשדה החתחתים של הפוליטיקה. מה שאפשר לו לעשות זאת, לספוג בליסטראות ולקום על רגליו כל פעם מחדש, הוא להט העשייה והחזון. ללהט הזה נחשפתי לראשונה כאן, על ההר הזה, לפני ארבעים שנה. יומיים אחר... מבצע החילוץ הנועז באנטבה, שבו נפל אחי, התקיימה פה הלווייתו של יוני. כשר הביטחון, יחד עם ראש הממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה, שמעון היה זה שאישר את המבצע. ובהלוויה הוא נשא הספד מרטיט לב שלא אשכח כל חיי. זו הייתה הפעם הראשונה בה פגשתי אותו. הוריי, זיכרונם לברכה, אחי ואני, נפעמנו עמוקות מדבריו על יוני. על המבצע, על הקשר לאבותינו ועל זקיפות הקומה של עמנו. ובאותו רגע נוצר בעינינו חיבור עז ומיוחד שאף פעם לא נותק. אף ששמעון ואני לא הסכמנו על דברים רבים. חילוקי הדעות לא הפעילו על הפגישות הרבות, החמות והמחכימות שקיימנו. החיבה האישית הלכה וגברה מפגישה לפגישה. ועם זאת, אף פעם לא טשטשנו הבדלי העמדות כשהיו כאלה. במפגש אחר שקיימנו במשכן הנשיא אל תוך הלילה, נגענו בשאלת יסוד. מנקודת מבטה של ישראל, מהו המוקד? ביטחון או שלום? שמעון טען בלהט, ביבי, השלום הוא הביטחון האמיתי. אם יהיה שלום, יהיה ביטחון. ואילו אני טענתי, שמעון, במזרח התיכון הביטחון הוא תנאי הכרחי להשגת שלום, ולקיומו של שלום. הוויכוח התעצם, התפלמסנו שעה ארוכה, המתרנו טעונים זה על זה. הוא בא משמאל, אני מימין, אני מימין, הוא שוב משמאל. בסופו של דבר, כמו שני מתאגריפים מותשים, חדלנו מהמאבק. ראיתי בעיניו ואני חושב שהוא גם ראה בעיניי שהנחרצות נובעת משכנוע פנימי עמוק ומדבקות במטרה, הבטחת עתידה של המדינה. ידידיי, אתם יודעים לאיזו מסקנה מפתיעה הגעתי בחלוף הזמן? שנינו צודקים. המזרח התיכון הסוער, שבו רק החזקים שרודים. השלום לא יושג אלא מתוך הבטחה מתמדת של עוצמתנו. אבל התכלית היא לא העוצמה, היא לא הכוח. הכוח הוא אמצעי. התכלית היא קיום ודו-קיום. קדמה, שגשוג ושלום. לנו, לעמי האזור, ולשכנינו הפלסטינים. מכובדיי, גם שמעון פרס הגיע למסקנה שהצדק אינו נחלתו הבלעדית של מחנה מסוים. יום אחר השבעתו לנשיא המדינה התשיעי, הוא התייצב לאזכרה הממלכתית של זאב ז'בוטינסקי, שאותו אני מחשיב כאחד ממוריי הרוחניים. ובמעמד הזה שמעון אמר, ההיסטוריה הטילה על שני הזרמים המרכזיים בציונות את תפקיד ההובלה של המפעל הציוני, תנועת העבודה ואחריה תנועת ז'בוטינסקי. הפערים האידיאולוגיים בין שני המחנות בנושאים רבים הלכו והצטמצמו. יוצאי שני הזרמים שותפים כיום במפלגות פוליטיות ובהנהגת המדינה, דבר שבעבר הרחוק לא ניתן היה להעלות על הדעת. כנראה, סיים שמעון, כנראה ששלמה המלך צדק. טובים השניים מן האחד. בסיום הנאום ניגשתי אליו, לחצתי את ידו בחום, והודיתי לו בהתרגשות על דבריו המלכדים. תשע שנים מאוחר יותר, לפני חודשיים. רעייתי ואני הגענו לכבד את שמעון בפתיחת מרכז פרס לחדשנות. מה לא היה שם? ננו, רפואה, חקר המוח, מחשבים, לוויינים, רובוטיקה. כולם דרים שם בכפיפה אחת. ושמעון קרן מסיפוק. אני לא זוכר שראיתי אותו כל כך מאושר. זה היה אחד מהחלומות שלו שהתגשם. הוא הרכיב על עיניו את משקפי התלת-מימד, אותן עיניים שכעת נלקחו מהן הקרניות ונתרמו לטובת הדור הבא. אני לא חושב שיש סמליות גדולה מזאת. שמעון תמיד הביט קדימה. הוא האמין כפי שאנחנו מאמינים, בקדמה, במדע, בטכנולוגיה. בכוחם של אלה בוודאי לחזק את הביטחון, אבל בכוחם גם לבנות את התשתית העתידית לשלום. אם נטפח את היכולות הללו, ונפעל בנחישות נגד אויבי הקדמה. המודרנה תנצח את הברבריות, הטוב ינצח את הרע, והאור ינצח את החושך. שמעון יקירי, סיפרת שאחת הפעמים הבודדות בהן הזלת דמעה הייתה כשקיבלת את הבשורה המרה על נפילתו של יוני אחי באנטבה. אתה בכית אז, שמעון, אני בוכה עליך היום. אהבתי אותך. כולנו אוהבים אותך. היה שלום, שמעון, אדם יקר, מנהיג דגול. ננצור אותך בלב האומה, ואני מרשה לעצמי לומר, בלב האומות.